ערב טוב לכולכם, מה שלומכם? אנחנו שמחים להיות כאן איתכם היום הערב ולנצח את הפחד בהשקעות עם תודעה מנצחת. כאן שרון אייזן. כאן משה פרידמן, ערב טוב. וואו, אנרגיות גבוהות, אה? קדימה. אנחנו הולכים, מה שנקרא, לנפץ פה הרבה מיתוסים לגבי עניין של השקעות ובכלל איך למנף את הכסף ולהגיע למקסימום. אז יש פה לא מעט דברים שאנחנו הולכים לחדש כאן ולנפץ הרבה מאוד מיתוסים שהיו עד עכשיו. אנחנו כאן לטובת המאזינים העיקרים, כל אלה הסיירת שהצטרפו אליהם, שאת איך תגיד להם תודה רבה, נכון? לגמרי. יפה, יאללה. אוקיי, אז אנחנו כאן כדי באמת לנצח את הפחד בהשקעות עם תודעה מנצחת, ואנחנו שילבנו כאן שני תחומי התמחות של משה בנדלן, באמת הרבה מאוד שנים, ו... זה מה שהוא עושה מבחינת לבוא ולהוביל אנשים לגבי השקעות מנצחות בתחום הזה. והחלק שלי, הקטן, זה הנושא הזה של תודעה מנצחת, אבל תודעה היא בעצם זאת שעושה את ההבדל. לתת לאנשים בראש, לפתוח את הראש. לפתוח את הראש. לא סתם אומרים שהכל בראש, אתה יודע. ובינינו זה לא חלק כזה קטן, כי אדם שיקבל את הכלים הכי טובים בעולם, ולא משנה כרגע, בכל תחום שהוא, והתודעה תהיה צרה, תכף אנחנו ניכנס למה זה בכלל, כי אתה יודע, לפעמים זה נשמע סינית, אבל אנחנו נראה שבלי תודעה רחבה דברים לא באמת קורים, אנחנו לא מצליחים להגיע לתוצאות שאנחנו רוצים. פה זה מתחיל ונגמר. אז בוא נראה איך אנחנו יכולים להגיע באמת לתוצאות. שנתחיל? בטח, יאללה, קדימה, חבר'ה מחכים כבר לתכלס. אז חבר'ה, אנחנו מתחילים. אני מציעה רק לפני שככה יוצאים לדרך, תכינו לכם, זה הזמן, כלי כתיבה, זה הזמן ככה להערך עם איזשהו משהו ככה חם לשתות, ובאמת לרשום את הדברים, אנחנו נשמח לתת מענה בהמשך. אז יצאנו לדרך. אתה יודע, משה, לפני שמתחילים, אתה יודע, כל בן אדם באשר הוא צריך לדעת שני דברים בסיסיים כדי לשפר את ההישגים שלו. והדבר הראשון זה איפה אנחנו בעצם נמצאים היום, והדבר השני זה לאן אנחנו רוצים להגיע. בלי שני הדברים החשובים האלה, אנחנו לא נצליח ליצור אף תוכנית פעולה, ובעצם, אתה יודע, אם אנחנו נעצור אנשים רנדומלית ברחוב, באדם זר, שאתה תעצור אותו ותשאל אותו, מה התוכניות שלו, לאן הוא רוצה להגיע, מה היעדים, רוב הסיכויים שהוא לא ממש ידע להגיד לך, ואם תשאל אותו... הוא רוצה להגיע לארלוזורוב הפינה דיזינגובה. זה הוא יודע. דיזנגובה זה חשוב. זה חשוב. חשוב מאוד. אבל רוב הסיכויים, אתה יודע, שאם תשאל אותו אם זה כתוב, אז בכלל סיכויים מאוד נמוכים שזה באמת יהיה ככה. ולפני שבאמת מתחילים איזושהי מטרה באשר היא, העצה המאוד חמה שלי אליכם, בפיסת דף שיש לפניכם כרגע, תרשמו באמת איפה אתם נמצאים היום ו... לפעמים יש נטייה לעגל פינות, אתה יודע, בחשבון בנק, המצב שלי הרבה יותר טוב ממה שנדמה, זה לא אני, זה השכנה וכל מיני כאלה. חשוב שנהיה מאוד מדויקים לגבי איפה אנחנו עומדים היום, לגבי הכל, אם זה בפן הפיננסי, אם זה בעניין המקצועי, בפן האישי, כל דבר שאותו אנחנו רוצים לשנות או לשפר, חשוב שאנחנו נהיה מאוד כנים עם עצמנו בלבל הראשון. להבין איפה אנחנו נמצאים וליצור איזושהי תמונה לגבי לאן אנחנו רוצים להגיע. ולאן אנחנו רוצים להגיע חשוב מכמה היבטים. זה סוג של תמונה מנצחת, אתה יודע, יש כל מיני סוגי יעדים, לדוגמה, אם אני רוצה להשיג קידום בעבודה או לקנות רכב חדש, זאת אומרת, דברים שהם לא ממש ירגשו אותי, שאני יודעת איך לעשות אותם, לא לשם אני מכוונת. אני מכוונת ליעדים שהם ראויים. מה זה יעד ראוי? יעד ראוי זה יעד שירגש אותי, יפחיד אותי, ולא יהיה לי מושג מאיפה להתחיל. החדשות הטובות הן שאני לא חייבת לדעת את האיך. זאת אומרת, זה מאוד ריאלי בעולם מושגים שלי להציב איזשהו יעד שיכול באמת להפחיד אותי או באמת ככה לרגש אותי, ולא בטוח שאני יודע איך להשיג אותו, אבל כשאני משיגה ושמה רף גבוה, זה בדיוק המקום שאני רוצה שמי ששומע אותנו עכשיו, לשם הוא יכוון. ואם אנחנו ככה מדברים על מה שעוצר בדרך כלל את רוב האנשים כדי להגיע למקום שבאמת רוצים להגיע ולא מעיזים אפילו לנסות, זה הפחד. אנחנו נדבר עליו, אנחנו נפצח אותו, נראה בדיוק איך אפשר לעבוד איתו ולמנף אותו לתוצאות.
זה לא, אתה יודע, כזה נורא כמו שרוב האנשים חושבים, זה הרבה יותר פשוט. נכון. אז אלה שני הדברים. עכשיו, אם אנחנו נרחיב על העניין הזה, בדרך כלל, לרוב האנשים, המקום של איפה שאנחנו נמצאים היום למקום שבו אנחנו רוצים להיות, יש פער. אצל חלק מהאנשים זה פער מאוד מאוד גדול, אצל חלק מהאנשים זה פער שהוא קטן יותר, אבל באופן ודאי, לכל האנשים יש פער בין איפה שהם רוצים להיות לאיפה שהם נמצאים. אבל אם אנחנו נרד לעובי הקורה ואנחנו ננסה להבין למה ומה עומד שם, אנחנו נדע שזה פשוט וברור לגבי הלמה זה קורה. אתה יודע למה הפער הזה נוצר? אמרת לי שזו מילה מפחידה כזאת, פרדיגמה? תלמיד טוב, אה? אתה תלמיד, כן, אין מה להגיד, אני מסירה את הכובע. אז אמר משה וצדק, יש מילה שלא כולם מכירים אותה, שנקראת פרדיגמה. אתה יודע, על זה יש לי ככה איזשהו סיפור משעשע. פרדיגמה הלכה ברחוב ופגשה מחשבה. מחשבה מבסוטית, הולכת לכיוון הפרדיגמה ואומרת לה, תקשיבי אחותי, את לא מאמינה על מה חשבתי, זה מהפכני, זה אדיר. פרדיגמה מסתכלת עליה בזלזול ואומרת לה, אחותי, עזבי, אצלי זה בעל אוטומט. זאת אומרת שפרדיגמה זה מחשבה שחוזרת על עצמה, שהופכת, שרוקמת אור וגידים והופכת לפעולה. אתה יודע, מה שאנחנו חושבים עליו, בסופו של דבר, אם זה ככה מספיק חזק, זה מגיע לפעולה, ופעולה שחוזרת על עצמה הופכת להרגל. אז פרדיגמות זה בעצם, חבר'ה, זה הרגלים. איזה הרגלים יש לנו? יש לנו הרגלים טובים והרגלים אפס, לא משהו. מכיר כאלה כמה? יש כמה. יש כמה. אז השאלה אם ההרגלים האלה מנהלים אותנו או שאנחנו מנהלים אותם, יש את הביטוי של אנשים שהולכים על אוטומט ולא מודעים לזה שהם מנוהלים על ידי הפרדיגמות שלהם. וכאן זה שלב שמאוד מאוד חשוב לעצור רגע ותנסו לכתוב לכם על הדף איזה פרדיגמות, איזה הרגלים יש לכם היום בחלק, בפן החיובי ובפן הפחות, מה אתם רוצים לשנות. והבסיס לשינוי, ברגע שאני אבין שהרגלים זה מה שקובע את הפער הזה בין איפה שאני נמצאת לאיפה שאני רוצה להיות, כשאני אתמקד בהרגלים שהם טובים ואני יכולה תמיד להוציא ולעקור הרגלים לא טובים ולאמץ במקומם כאלה שהם מקדמים, אז אני כבר בדרך לשינוי. מסכים ב-100%, שרון. קודם כל, אני חושב שחשוב, הערב, אני מניח שמי שנרשם זה באמת אנשים שמעניין אותם גם תחום ההשקעות, כי בכל זאת הבאת אותי כאורח, ואני נוהג לומר לתלמידים אצלנו בקורס נדלן שאנחנו עושים, שבנושא של השקעות אנחנו לא בתחרות עם אף אחד. כמו שאתה אומרת, כל אחד יש לו את ההרגלים שלו, יש לו את נקודת המוצא שלו, בדיוק מה שדיברת, איפה אני היום ולאן אני שואף להגיע. אז באופן כללי, תגידי לבן אדם, מי רוצה להרוויח יותר? כולם ירימו ידיים. כולם רוצים להרוויח יותר. מה היותר הזה? פה תהיה מדויק. רוב האנשים לא יודעים. הלו, גם אם הרווחת היום 5,000 שקל, מחר תרוויח 5,050, זה גם כן יותר. השאלה זה מה שפיללת על ה-50 שקל היותר? זה לא מה שאתה רוצה. אני מניח שאם אתה מרוויח היום 5,000, אתה רוצה מחר 50,000. זה מרגש, נכון? לחלתי. כי גם אם היית אומרת 5,000 ל-10,000, בסדר, עוד נתפס, עוד משרה, אבל להגיע לפי 10 זה כבר נשמע דמיון. אז לכן יש לנו את ההבדלים בין שני הדברים האלה. בואו נמקד גם את המאזינים, הערב נדבר יותר על הנושא של הכסף וההשקעות, ומאוד מאוד חשוב לדעת מאיפה מתחילים. כל משפחה או כל אדם שנכנס לתחום ההשקעות הוא חייב לדעת מה נקודת הפתיחה שלו, האם הוא במינוס, האם הוא מאוזן, האם הוא בפלוס. זאת אומרת, הוא גומר ברמה החודשית בעודף את ההתנהלות החודשית שלו. האם יש לו חסכונות או אין לו חסכונות? הוא זכה בירושה, לא זכה בירושה, יש לו קופות כאלה בצד או אחרות? זאת אומרת, מה יש לי בכלל? איזה משאבים נמצאים לי כרגע תחת היד שאני יכול להתחיל איתם? אני יכול לומר, אם זה, אני מקווה שזה כן ייתן תקווה לחלק מהאנשים, אני נוהג תמיד להתחיל בסיפורים, כי זה דברים שהם אמיתיים, סיפורי מעשה, דברים שקרו. הייתה לי הרצאה לא מזמן לחיילים, חבר'ה שבדיוק בשלב שבין לסיים את הסדיר לבין המעבר לקבע, שהם הולכים לקבל משכורת יפה בצבא, בכל זאת אין להם הוצאות, הם תקסו והם יכולים לחסוך, או לחסוך לטיול לחול, או לחסוך ללימודים, או לחסוך כבר לנדלן, או למשהו אחר. ואני חייב לומר שהם היו די בהלם כשהם הבינו שפתאום אפשר לעשות דברים אחרים בכסף, כי זה דברים שלא מלמדים בבית הספר. אז כולם חולמים על הטיול הגדול למזרח או לדרום אמריקה וכולי,
ושוכחים שאפשר כבר להתחיל לבנות את העתיד. ואני חושב שאנשים שבאים עם מודעות, עם מה שאנחנו מדבר הערב, וכמובן עם איזשהו ארגז כלים להשקעות, ארגז כלים בסיסי, אנשים כאלה יכולים לצאת היום, אם הם במצב פלוס מינוס מאוזן, פחות או יותר בחמש שנים יכולים לצאת לפנסיה. מישהו במצב קטסטרופה, זאת אומרת הוא במינוסים גדולים ואין לו הון עצמי וכו' וכו', אז ייקח לו 10 שנים. אבל אם הוא באמת רוצה ואם הוא באמת ילמד ויקבל את הכלים החשובים, אני אראה תכף כמה דוגמאות, הדברים האלה יכולים לקרות. אז זה מסוג הדברים שאני חושב שהם קיימים, כמו שאת אמרת קודם, עוד פשוט עוד סיפור, גם שבוע שעבר בדיוק התקשרה אליי אישה שלמדה אצלי עם הבן שלה, הבן גם דרך אגב היה חייל. אז הם שניהם הגיעו לקורס, ואחרי שהם כבר עברו בשוק באמת הלוך ושוב, הם כבר הסתובבים כמה חודשים טובים ובטוחים שאוטוטו הם מוצאים את עסקת חייהם, וברגע האחרון מתחרטים, מגיעים לעסקה נסוגים אחורה, מגיעים לעסקה נסוגים, וכבר למדו בבאר שבע ואחרי זה עברו לחיפה, והם כבר חצי מדינה הם כבר סרקו ולמדו וכו'. הנה ארגז כלים כבר יש להם, זאת אומרת הם כבר יודעים את הנתונים הבסיסיים באותו אזור, באותו שוק, ועובדה שהם לא עשו כלום. ועד שהם לא עברו את הקורס, ועד שלא נפתח להם הראש, התרחבה התודעה, הנה עכשיו פתאום בתוך חצי שנה עשו שתי עסקאות. מה שאתה אומר כאן, אתה יודע, כשיושבים על הגדר ויש איזושהי הזדמנות מאוד ככה משמעותית לפנינו, שאנחנו יודעים שאם אנחנו נלך על זה ואם אנחנו פורצים את הגבול הזה, אנחנו נגיע באמת למקום אחר. רוב האנשים, באמת מה שאתה מציין כאן, עוצר אותם באמת אותו פחד שהם מגיעים ממש לקצה ורגע לפני הולכים צעד אחורה או שניים אפילו, ברמה של רגע לא עכשיו, זה מסוכן, זה לא בטוח, ומה אם זה לא יצליח. הפן הזה בעצם עוצר הרבה מאוד אנשים מלהגיע למקום שבו הם רוצים להיות, וזה בדיוק המקום הזה של אותה גדר, אותו פער, ואז חוזרים למקום הזה שהרבה יותר נוח לי, הרבה יותר נוח לי להיות איפה שמוכר, איפה שאני יודע שאני מקבל את המשכורת, ואני יודע שיש לי את מה שצריך כדי להתקיים. מסלו דיבר סולם הצרכים, וביטחון הוא חלק מאוד משמעותי לגבי כל אחד ואחד מאיתנו. כל אחד מאיתנו רוצה להרגיש בטוח, והשקעות הרבה פעמים נתפסות בעיני אנשים כמשהו שהוא מסוכן, כמשהו שהוא לא יציב, ובאמת נמנעים מלעשות את הצעד. עכשיו אנחנו באים ללמד אתכם פה, באמת לתת לכם, כמו שמשה אמר, לא מעט כלים לאיך לפרוץ את המקום הזה, ולא רק בפן של הידע, אלא גם איך למקסם את הנושא הזה בפן של התודעה. אז אנחנו ככה נספר קצת על עצמנו, אני חושבת שנתחיל ממשה, נספר קצת על עצמו, ואני ככה אתן לכם בכמה מילים אחרי זה עליי, כדי שנוכל להמשיך הלאה, נדבר על תשוקה, נדבר על פחדים, קדימה משה. טוב, אז ערב טוב, כמו ששרון הציגה, ואנחנו כבר התחלנו ונסחפנו וכו', אני חושב בכל זאת כדאי לעשות איזושהי היכרות קטנה. אני נשוי ליעל ואב לשישה בנים מדהימים, תושב מודיעין, ובסך הכל אשתי מורה, אני הייתי מעל 20 שנה יועץ ארגוני כעצמאי, במקביל עוד הייתי מגד במילואים במשרה נוספת, ולמרות ששנינו עבדנו מאוד מאוד קשה, הרגשנו שאנחנו בקושי גומרים את החודש, ובסך הכל אני חושב שאנחנו דוגמה קלאסית לבני מעמד ביניים הממוצע במדינת ישראל, ששני בני הזוג עובדים, שני בני הזוג מפרנסים, עובדים מצאת החמה, צאת הנשמה, ובכל זאת מרגישים שלא מתקדמים, מה שנקרא מרוץ העכברים, מה שאנחנו מגדירים, שמופיע כרגע גם על השקף. אני לפני 15 שנה בערך קראתי בפעם הראשונה את הספר המדהים שנקרא אבא עשיר אבא אני, והספר הזה באמת עשה בי איזשהו שינוי לנצח, ככה אני מגדיר, החיים פשוט השתנו. לקחתי את הספר, זה עורר אותי, והבנתי שאם אני ממשיך להתנהל כמו שהתנהלתי עד היום, התנהלנו כמשפחה, אין לנו עתיד כלכלי, ולכן התחלתי להעביר כחלק מההרצאות והקורסים שעברתי ממילא לאנשי עסקים, הכנסתי את העניין הפיננסי
שלמדתי דרך הספר, כמו שלמדתי אותו דרך הספר, בהכשרתי בכלל איש מחשבים. אז ככה שהקטע הפיננסי גם לי היה די רחוק לפני כן, וברגע שהחלטתי ללמוד וללמד, התחלתי מאוברדרפט ולאט לאט התחלתי ללמוד גם קורסים בהשקעות, ואז בחרתי גם את החלק ההשקעתי שאני מנותב לכיוון של הנדלן. הקמתי מועדון משקיעים שהיום הוא למעשה מאגד אנשים, מלמד אותם להשקיע בנדלן ביום אחד בלבד, ומשם אנחנו יוצאים להשקעות משותפות. והיום אני יזם ומשקיע נדלן, 5 שנים האחרונות אני חי אך ורק מנדלן, עזבתי את הייעוץ לחלוטין, ופשוט זה חלק להראות לאנשים שבאמת זה אפשרי. כשאמרתי קודם בין 5 ל-10 שנים, זה תהליך שהוא אפשרי, לא היה לי הון עצמי להיכנס להשקעות, וכל מה שעשיתי זה עשיתי בעזרת עבודה יצירתית דרך השיטות עבודה שאנחנו מלמדים. אני מלמד את השיטות האלה גם בקורס, חושף הכל חופשי בכיף, כמה שאנשים יוכלו לספוג ולקחת איתם, התלמידים שלי יכולים להעיד, באהבה רבה. זה כל כך פשוט שאני טוען שכמעט כל אחד יכול להשקיע, למרות כל הפרדיגמה שאמרת התפיסתית הזאת של כסף זה מסוכן ולהיזהר וכולי. בכל זאת, מאז שהמועדון קם, אז אני כבר גם משקיע בארצות הברית ומשקיע פה בישראל בצורה כזאת ואחרת. זאת אומרת, יש פעילות מאוד ענפה, ואני טוען, ברור לי שהרבה מאוד מהמאזינים שלנו הם בטוח גם יותר חכמים ממני, יותר מנוסים ממני, חלקם, כן? ולכן אני חושב שעוד הרבה אנשים יכולים לעשות מה שאני עשיתי וגם יותר. אין שום סיבה שלא. אני חושבת שבאמת, הסיבה שאנחנו נותנים לכם קצת ככה רקע על עצמנו, ותכף אני אתן עליי קצת, זה לא כדי חלילה לבוא ו... מה שנקרא, אלא לבוא ולהגיד לכם, כל אחד יש לו את המקום שממנו הוא מתחיל, והמסר שלנו זה בעצם להבהיר שכל אחד יכול, וכאן אני רוצה לחזק אתכם. זה מאוד לא מובן מאליו שאתם פיניתם לעצמכם את הערב, ושאתם כאן איתנו בשיחה, ואני רוצה לחזק אתכם. זה בדיוק המקום וההבדל של מה שמבדיל אתכם מרוב האנשים. אלה שמוכנים לבוא ולעשות את הצעד ולהשקיע בעצמם ובהתפתחות האישית שלהם, הפיננסית שלהם, ובאמת לקבל את הכלים ואת הידע, הם אלה שיצליחו. אתה יודע, יש בעצם מחקר של 3.7% מכלל אוכלוסיית העולם שהגיעו לרווחה כלכלית, לחופש כלכלי, מה שאנחנו מגדירים, וזה אחוז שהוא מאוד מינורי, וזה לא בכדי, זאת אומרת, הרבה מאוד, אני לא מכירה בן אדם אחד שלא היה רוצה להגיע לחופש כלכלי מבחינת מה שזה מאפשר, מה שזה נותן. ובעצם אנחנו צריכים להבין, יש כאלה שאומרים זה לא מוסרי ואני לא מרגיש עם זה בנוח. אני עד לא מזמן הייתי מאלה ש להסתפק במועט ולא צריך יותר מדי, אבל מה, כשנפתחת התודעה יש הבנה ואחריות שמתקבלת יחד איתה. זה מוסרי להיות באמת למקסם את היכולות שלך ולבוא ולהרוויח, כי אז אתה יכול לעזור למי שאין לו, אתה יכול לבוא ולתת הרבה יותר מהמצב שבו אין לך. וכולנו היינו רוצים לראות את הילדים שלנו מסודרים, את עצמנו מסודרים. ואם אני ככה אדבר קצת ככה עליי ומאיזה רקע אני הגעתי, כל החיים באמת עבדתי קשה, וכמו שמשה אתה מתאר את הנושא של המרוץ עכברים ולעבוד מאוד קשה, ובאמת העניין הזה של מעמד הביניים משקף את זה מצוין, שאנחנו נותנים את הזמן שלנו תמורת הכסף שלנו. ובפן הזה יש איזשהו לימיט למה שנוכל להרוויח, יש איזשהו לימיט למקום שבו נוכל להתפתח, יש איזשהו גבול לגבי המקום שבו אנחנו נוכל להשקיע בעצמנו, במשפחה שלנו, במערכות היחסים שלנו. זה משפיע על הכל, וברגע שנבין את זה, וברגע שבאמת התודעה נפתחת לא רק בהיבט הזה אלא בכלל, הבנה שהיא כללית ואחרת לגבי מה מגיע לנו בחיים ולאן אנחנו באמת רוצים להגיע. אז אני בעצם הגעתי ממקום שהייתי באותו מרוץ עכברים. אני אימא לטייל עם המקסימה בת 6.5, ומאז שאני זוכרת את עצמי, התשוקה שלי, אתה רואה את התשוקה שמופיעה כאן? תשוקה מאוד מאוד גדולה לכל הנושא הזה של התפתחות והעצמה. ותמיד עשיתי את זה לביתי. איזשהו משהו שהיה ביני לביני, ותמיד חברים היו ניגשים ושואלים ומתייעצים. ועם השנים עמדתי על במות, גם בבמה הבינלאומית, במותגים בינלאומיים, והעברתי כנסים, הרצאות, סדנאות, ולימים חיברתי את שתי התשוקות,
תשוקה אחת של באמת לבוא ולהעביר את המסר, והתשוקה השנייה של הייעוד שלי, הנושא הזה של העצמה, ולבוא ולתת את כל מה שיש לי, את כל הידע שצברתי לאחרים. ואם אני יודעת שהצלחתי בקצת לעשות שינוי אצל מישהו אחר לטובה, אם זה בהיבט העסקי, בהיבט האישי, אני באתי על שכרי ברמה, באמת, מבחינת סיפוק הכי משמעותי שיכול להיות. אז לקחתי את הדבר הזה, הרחקתי כנגד כל הסיכויים לקצה השני של העולם, למדתי ב-Life Success Cooperate, אצל אחד המנטורים הגדולים, קיבלתי החלטה שאני לומדת אצל הטובים ביותר, והשקעתי למעלה מ-100,000 שקל בהכשרה הבינלאומית הזו שקיבלתי, ומאז אני ממשיכה, זאת אומרת, זה משהו ש... זה תהליך שהמשיך מגיל 14, הספר הראשון שלך זה היה אבא עשיר אבא אני שפתח לך את הסקופ, אצלי זה היה כוחו של התת מודע, ומאז זה היה בגיל 14, נקודת מפנה, שכל כל הספרייה שלי השתנתה כתוצאה מזה, והאהבה הזו הלכה והתעצמה. איפה זה פוגש אתכם, ואיך זה, איך זה בעצם נותן לכם? קודם כל, אנחנו נפגשנו בעוד השתלמנות, נכון? אנחנו כל הזמן. איך הכרנו? זה שלוש בדיוק. שלוש השתלמנות השנה, נפגשנו אחת אחרי השנייה, בלי אחת תאום. אחת אחרי השנייה, נכון? בלי תאום לחלוטין. אז זה מה שמאפיין, באמת, אנשים שרוצים באמת להיות הכי טובים בתחום שלהם, ורוצים באמת להתפתח, ולתת לאחרים את הכלים הכי טובים, אתם תראו אותם בהמון כנסים, אם זה בארץ, אם זה בחול, ובאמת לקחת מהטובים ביותר, וזה מה שמושי ואני באמת עושים באורך קבע. ואיפה זה פוגש אתכם? אנחנו בעצם אספנו את כל הפנינים, ואנחנו באים בעצם לבוא ולקצר לכם, ולתת לכם על מגש את כל מה שאנחנו בעצם אספנו במהלך שנים של חקר והתעסקות, ובאמת כתיבה ולמידה, וכאן אתם מרוויחים. אז אנחנו מדברים כאן על שלושה קטגוריות, פחד ותשוקה. אני אתן לך ככה להמשיך על השקף הזה, ואחרי זה באמת נראה איך זה מתקשר לפן הזה של התודעה, כי החיבור הזה הוא באמת מדהים. אי אפשר להגיע למקום ולטפס, אם זה בפן האישי או בפן העסקי, בלי שאתה משקיע בנכס הכי חשוב לך, שזה בעצם הנושא של התודעה. לא להילחץ מהמילה, אני מבטיחה שאני אסביר אותה תכף. טוב, אז אנחנו רוצים להיכנס לעניין של הכסף, ובאמת מהניסיון, ממה שאני רואה לאורך השנים, וגם כמובן מהספרות המקצועית וניסיונם גם של אחרים, אנחנו יודעים שיש שני רגשות מאוד חזקים שמניעים את האנשים בעת שהם פועלים עם כסף. האחד זה הפחד והשני זה התשוקה. זאת אומרת, מצד אחד, הרבה מאוד אנשים רוצים להרוויח כסף בגלל הפחד מה יקרה אם לא יהיה להם, כי הם מבינים שאי אפשרם להתקיים בעולם הזה ללא כסף לגמרי, ולכן זה מה שמניע אותם לקום בבוקר וללכת לעבודה ולשלם חשבונות, כי אם לא ישלמו אז יסגרו להם את החשמל, לא יסגרו להם את הגז, או לא יהיה להם לקנות אוכל לילדים, או שהם יצטרכו לתת דין בחשבון לבנק וכולי, צ'ק חוזר או כרטיס אשראי שלא עובר כשמגעצים אותו. זאת, כל מיני כאלה דברים שאנשים מכירים מחיי היום יום, והפחד שמה זה יקרה, או הבושה שזה יקרה לי כשאני עמוד בקופה, או כל מיני כאלה דברים, הם מניעים את האנשים לרוץ ולעבוד. עכשיו, שאנחנו יודעים שאנחנו מלא באוברדרפט, אז אנחנו רצים ועובדים עוד יותר. זה מה שאת אמרת קודם, אנחנו מוכנים להוסיף עוד שעות עבודה בתמורה לכסף, להמיר הרבה מאוד מהזמן שלנו, היקר שלנו, בתמורה לעבודה. הרגש השני ששולט ומניע את האנשים לפעולה בנושא של כסף זה באמת התשוקה, הרצון ליותר, הרצון להרוויח יותר, וגם אפילו בעולם שלנו כשאנחנו היום מדברים על נושא של איכות חיים, אז הרבה מאוד אנשים רוצים לקנות את ההנאה הרגעית, זה גם דרך אגב חלק מהרבה פעמים פיצוי על מצב רגשי ירוד במצב מסוים, אז הולכים להתפרק באיזושהי חנות ולגייץ ככה בשביל להרגיש יותר טוב, לפצות את עצמנו רגשית, ואז אנשים פשוט רוכשים מותרות, וזה כל עולם השיווק והפרסום היום הוא נוגע בדיוק בנקודה הזאת, או בפחד, תרוץ תקנה ביטוח שמה יקרה כך וכך, או שתרוץ ותקנה הרבה דברים טובים כי לשכן שלך יש, וזה מה שרואים בסדרות הטלוויזיה האלה ואחרות, וזה הלייפסטייל וכל מיני כאלה דברים שמכניסים לנו בראש שכדאי לנו לרצות אותם. אז שני הרגשות האלה מנהלים את רוב האנשים, והחוכמה היא בכסף, היא לא לתת לרגש לשלוט, אלא באמת, בסופו של דבר זה תורת המספרים, זה מה שאני אומר לתלמידים, גם אם אתה מאוד מאוד אוהב את העסקה, תבדוק מספרים. עכשיו הייתי עם זוג משקיעים, חבר'ה צעירים, הביאו עסקה נהדרת,
נראה על פניו משהו מדהים, והם כבר נורא רצו, כי הם הבינו מה זה יכול לתת, אבל כשתחלנו לחשב את העלויות, ראינו שבסוף לא נשאר שם רווח. אז הם הבינו שצריך לסגת, צריך לרדת מאותה עסקה, כי זה לא עסקה. גם אם אני נורא אוהב אותה, ואני מאמין שבסוף אולי זה, אבל זה כבר ספקולציות. זאת אומרת, האם אני באמת נותן לשכל, לידע שלי ולתודעה, שאת תכף תדברי עליה, לשלוט ולהוביל. ופה אני השתמשתי באיזשהו משפט שאנחנו יודעים שתמיד אומרים אין שכל אין דאגות, אז אני חושב שבעניין הפיננסי אין שכל, דווקא יש הרבה מאוד דאגות. מי שלא נעזר פה בשכל אלא נותן לרגש לשלוט, הוא מגיע למרוץ עכברים, ומרוץ עכברים לא מביא אותו לשום מקום. אני חושבת שהמילה המילה שככה היא מאוד משמעותית בכל הסיפור הזה זה אחריות. לקחת אחריות, חבר'ה, אתם רוצים להגיע ממקום X למקום Y, אתם רוצים לשפר ולשדרג את המצב שלכם, בטח ובטח בהשקעות. נושא הבורות, או גם הרבה מדברים על אומץ, לא על זה מדובר. אתם רוצים באמת לבוא ולקפוץ ולעשות איזושהי עליית מדרגה, לבדוק את הדברים, לבחון אותם לעומק, וברגע שבאמת כל המספרים מסתדרים, כמו שמשה אמר, ותכף אנחנו נראה מספרים ונראה באמת איך זה מסתדר, אז לעשות את העניין הזה של באמת לבדוק ולראות האם זה כדאי או לא. לגבי פחד ותשוקה, רק כמה ככה מילים נוספות. דיברנו על תודעה, איך זה מתקשר. תודעה זה בעצם מיינדסט. הרבה משתמשים במיתוי מיינדסט. באיזה מצב אני נמצא? תודעה היא בעצם הכלי הכי משמעותי שיש לכל אחד מאיתנו. לך, לי, לכל אדם שאתה תפגוש ברחוב, לילדים, אצלם זה בכלל זה מאוד מאוד פתוח. וזה בעצם מורכב ממודע ותת מודע. אנחנו בבית ספר, מאז שהיינו ילדים, לימדו אותנו איך ללמוד. אנחנו פותחים ספרים, משננים איזשהו טקסט מסוים, הולכים לבחינה, נבחנים על מה ששיננו, ואחרי שעתיים אנחנו לא זוכרים את זה בכלל. אבל אנחנו בעצם מדברים פה על כלי הרבה יותר עוצמתי. כשאתה רוצה לקבל החלטות ואתה פונה לבוס או חברה מסוימת, למי אתה תלך להחתים את אותו מסמך או את אותה עסקה? לעובד הזוטר או למנכ״ל? ברור, של הכי... למנכ״ל, לבעלים, נכון. אוקיי? אז אצלנו, לכל אחד מאיתנו, יש בוס, בעל מניות, בעל הדיבידנדים, וזה לא אחר מאשר תת המודע שלנו. הוא זה שבעצם אחראי על כל תוצאה שיש לנו באשר היא, לחשבון הבנק שלנו, למערכות היחסים שלנו, לכל דבר שקורה מחוץ לנו, אנחנו רואים את ה... שהוא בעצם מדיד ויש לו תוצאה, זה מתחיל ונגמר בתת המודע שלנו. זוכרת המילה המפחידה הזאת שדיברנו עליה קודם? הפרדיגמה. פרדיגמה, הרגלים, עזוב אותך. קיצור, כן, אז זה בעצם נמצא, התשתית של, של, של המונח הזה נמצא בתת המודע. אז כל הנושא של תודעה זה בעצם לא רוחניקי ולא משהו שהוא נמצא איפשהו ספרות אחרות. ספרות כאלה, כל מיני, כן, מוכרות. העניין הוא שאני לוקחת את זה למקום מאוד פרקטי, מאוד מעשי. מה אפשר לעשות עם זה מחר בבוקר? איך אני יכול למנף את זה לתוצאות, אם זה בפן של השקעות, אם זה בפן של לשפר את המצב הפיננסי שלי, אם זה לשפר את מערכות היחסים שלי, כל תוצאה מדידה באשר היא, ורוב אנשים לא מודעים לזה. ולא, בעצם ממשיכים להתנהל לסוג של אוטומט ולא מבינים למה דברים מתרחשים או קורים להם בדרך מסוימת. ויש נוסחה מאוד מדויקת למה זה קורה. וברגע שנלמד את זה, אנחנו נוכל להביא את החיים שלנו למקום אחר לגמרי. אז רגע, תלמדי אותנו היום? היום כן, אתה יודע, אוקיי. יש גם סיפורים מדהימים על העניין הזה. אז בואו נראה איך יוצאים מהמרוץ עכברים הזה, איך אנחנו בעצם מנהלים את הפחד ולא הוא אותנו, איך אנחנו מונעים מתשוקה, כי בסופו של דבר למצוא משהו שבאמת מאוד מדבר אלינו ואנחנו אוהבים אותו, כי זה שלב מאוד מכריע בכל הסיפור. אז... יש לנו בסיכון וסיכוי, לא? נכון. ממש אנחנו נשארים עם הפחד והתשוקה, ואני לקחתי איזה עוד צעד אחד קדימה, לא רק לניהול כסף, כי שאלנו בסוף השקף הקודם, איך אנחנו מגיעים למצב של ניהול, לא שהרגש ינהל אותנו, אלא שאנחנו נלמד לנהל את הכסף. חלק מהעניין הזה זה השלטון ברגש, אנחנו חוזרים לאותה נקודה שהזכרנו גם בשקף הקודם, אבל מבינים שפה עלינו מדרגה, הידע הוא שווה כוח. את אמרת, זה לא מספיק, ידע ומודעות. דיברנו על זה שאנחנו צריכים גם את הידע וגם את המודעות, שאת דברת תכף על המודעות, אבל אני יודע לתת היום לאנשים את הידע, לתת את ארגז הכלים עם
דוגמאות עם הניסיון שלי או של המרצים האחרים לחסוך לאנשים את הרבגלט, את השכר לימוד היקר מאוד, בטח ובטח בנדלן, שבדרך כלל מדובר בסכומים מאוד גבוהים, אז אם אתה לומד מניסיונם של אחרים, זה ממש כמו לנסוע היום, אנחנו יושבים פה קרוב לנתיב המהיר לתל אביב, נכון? שווה לפעמים לשלם את עוד כמה שקלים ולחסוך את כל הפקקים בדרך ואת כל העומסים וכל הדברים האלה, זה אותו דבר גם בחיים. כשאני התחלתי נדלן, פשוט נצמדתי לאנשים שעשו את זה, זה היה הנתיב הכי מהר. זה לא אומר שגם שם לא נעשו טעויות, אבל לפחות ידענו כבר לגדר סיכונים. ופה אני מדבר באמת על הפחד, תמיד האנשים שנכנסים לעולם ההשקעות, יש את הפחד הגדול, הסיכון, איפה זה יכול ליפול וכו'. רוב האנשים לא יודעים למדוד את זה, זאת הבעיה. רוב האנשים לא מכירים את התחום, אז באמת זה נשמע נורא נורא מפחיד. הלוא אם אנחנו נחשוב עכשיו על שימוש, את יודעת מה, נהיגה באוטו, רגע, לעלות לאוטו ולהתחיל לנסוע היום באוטו בכביש, זה לא מסוכן, כל יום יש תאונות, כל יום חלילה אנשים נפצעים, אנשים נהרגים, אז לא ניסע יותר במכוניות? ברור שאנחנו ניסע, אתה צריך לנסוע יותר זהיר, אתה צריך ללמוד נהיגה, אל תעלה להגה מי שלא לא קיבל רישיון, או אל תעלה להגה מי שהוא לא בהכרה, כשהוא תחת השפעת אלכוהול וכו'. זאת אומרת, יש לנו את כל הנקודות האלה, איך לגדר את הסיכון. זה לא אומר שבסוף לא תהיה איזושהי נפילה, תמיד יש דברים שהם גם לא תלויים בנו, אבל הפחד הוא נובע מהחשיבה הזאת של כמה אני מסכן, והפחד לא להפסיד. הרבה מאוד אנשים עולים למגרש, עולים לעולם ההשקעות מתוך גישה, זה שוב תכף דברי על המודעות, אבל זה מאוד מאוד שונה אם אתה עולה למגרש בגישה של אני בא לא להפסיד, ואז כל מה שכל זמן מעדד חברו זה הפסד, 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 כן? אני לא אפסיד, אני לא אפסיד, אז מה אתה מדבר? אני מפסיד, אני מפסיד, התת מודע לא מכיר את הכן או לא, זה לא מדבר אליו, אבל אתה כל הזמן מול העיניים אתה רואה רק את ההפסד, וזה קורה, זה בסוף נבואה שמגשימה את עצמה, ובדיוק הפוך מי שעולה למגרש כדי לנצח, שהוא בא עם התשוקה, שהוא רוצה את הסיכוי, הוא רואה איך הוא מרוויח שם, אז בהסתברות מאוד גבוהה הוא גם באמת ינצח, הוא באמת ירוויח. עכשיו כמובן שאם הוא יבוא עם הידע המתאים, אז אני היום כשאני נכנס לעסקה, אני בדרך כלל יודע למדוד מה יקרה גם אם חלילה משהו ישתבש. אז אם ישתבש, אני יודע האם אני באמת פה חלילה מתרסק, שזה מה שקורה להרבה מאוד לוקחי סיכונים לא מקצועיים, אנחנו מדברים פה על שני מושגים, מתחת הידע והכוח, המשקיעים, מי שמשקיע מקצועי, הוא לוקח סיכונים מקצועי. הוא יודע למה הוא נכנס, ולכן הוא יודע לגדר את הסיכון, והחיים שלו הם הרבה יותר מרגשים ויצירתיים. אני חושב שאני היום חי הרבה יותר כיף וגם משתלם ממה שחייתי כשהייתי כיועץ ארגוני. למה? כי שיניתי תפיסת עולם, עבדתי על עצמי בראש לפני שרצתי לשטח. רוב האנשים, רוב העולם, זה בגלל שהשכנה אמרה, או כי הם קראו בעיתון תשקה בניה כזאת או אחרת, או עכשיו הטרנד החדש הוא בדירות בבאר שבע, או עכשיו לקנות בארצות הברית. אז אני לא אומר שלא, אבל ארצות הברית היא מאוד גדולה. אני משקיע בארצות הברית, אבל אני ממוקד בעיר אחת. אני נמצא במקום אחד שלמדתי אותו טוב טוב. רוב האנשים כי הם אמרו, וזה וראו פרסום פה, פרסום שם. זה, בצורה הזאת זה נזק, זה, והאנשים האלה הם חיים בחרדה תמידית, כי הם לא יודעים למה הם נכנסו. זה בדיוק מה שאתה מתאר כאן, יש לזה תופעה שהיא מאוד מוכרת, שנקרא תופעת העדר. יש עדר שהולך לכיוון מסוים, אז אני לא שואל יותר מדי שאלות, אני הולך לכיוון הזה. מאוד יכול להיות שהעדר טועה. אנחנו צריכים בעצם לפתח, זה חלק מהעניין הזה של מודעות, תודעה בכלל, לפתח איזשהו עמוד שדרה פנימי, תודעתי, להבין מה כן, מה לא, לחדד את האינטואיציה, לעבוד עם איזשהו ארגז כלים נוסף שרוב האנשים לא מכירים או לא משתמשים בו מספיק, שזה בעצם אותו עניין של לפנות לבעל המניות, בעל הדיבידנדים, ומי שיש לו את אחוזי השליטה, והוא מכריע, הוא מקבל את ההחלטות. אז איך אני בעצם לוקח את הנושא הזה וגורם לו לעבוד עבורי, ויש דרך לעשות את זה, איך אני מנהל את הדבר הזה בצורה טובה יותר. וכאן יש בעצם הבנה מאוד מאוד חשובה שנסגל אותה. אתה יודע, יש סיפור ככה נורא נחמד, אני אתן לך דוגמה אתה מדבר על סיכון, אז בוא אני אקח לא רחוק, אתה יודע, לאס וגאס, מלא בתי מורים, קזינואים, הם עושים שם משהו נורא, נורא מעניין, שים לב. אנשים שהולכים לבתי הקזינו, כשאתה נכנס למלון פריז או ניו יורק, אתה מגיע למעין קזינואים, ששם אתה רואה שלא משנה אם אתה מגיע ביום או בלילה, הם עושים כמה טריקים על התת מודע, וזה עובד בצורה מדהימה, זה מרתק אותי לראות. אתה מגיע למקום כזה, קודם כל הוא מאוד ממוזג,
אתה רואה שיש בעצם אווירה של יום, לא משנה באיזה אווירה, באיזה שעה ביממה אתה מגיע, ובעצם מנתקים אותך לחלוטין מהעולם החיצון. אתה נותן כסף שם בקופה וממיר את זה לז'יטונים, שזה בעצם איזה שהם פלסטיקים כאלה שכבר מכניסים אותך למיינדסט אחר של עולם המשחק בכלל. זאת אומרת, אתה מאבד את התחושה שמדובר בכסף אמיתי, ואז אתה גם רואה באמת את העניין הזה של הסביבה שלך שמשקיעה, ואתה יודע, כל מיני ז'יטונים צבעוניים כאלה, ומשקעות נונסטופ שזורמים כל הזמן, כי אז זה גם מרפא לך את החושים. זאת אומרת, מכניסים אותך למיינדסט אחר, והרבה מאוד אנשים מאבדים את המכנסיים שם, אותם אוהבי סיכון שבעצם שוכחים באיזשהו שלב ונכנסים לעניין הזה של המשחק, ובהרבה מאוד שלבים, ורואים את זה, רואים את זה גם, אתה יודע, בכל מיני סרטים שוברי קופות, שמוכנים גם למכור את אתה יודע, את מה שאין להם כדי להמשיך באותו עניין. אז קודם כל לראות באמת, כאן זה איזושהי דוגמה, אותו קזינו, לאוהבי הסיכון, ולעניין הזה של איך התודעה, או איך הכלים הסביבתיים האלה משפיעים לנו על קבלת ההחלטות. זה מגיע דרך אגב, דיברת על קמפיינים שיווקיים, דיברת על עניין הזה של התשוקה הזאת והרגש, דרך אגב, אתה מודע, מבין ומדבר רגש. מה מניע אותנו לקנות? מה מניע אותנו לקבל החלטות? חבר'ה, זה לגמרי שם. או שאנחנו מפחדים ממשהו, או שאנחנו נורא מרגישים כלפי משהו, ותשוקה זה מאוד ביטוי אותו. מאוד, נכון. מאוד משמעותי של הדבר הזה. יש כאן איזשהו משפט שאני מאוד התחברתי אליו, שאנחנו מדברים פה על השקעות, מדברים פה על, באמת, על עתיד הפיננסי שלנו, של הילדים שלנו, והמשפט הזה מאוד מאוד תפס אותי. עכשיו שים לב, לעולם אל תשנה משהו על ידי מלחמה במציאות הקיימת. על מנת לשנות משהו, תבנה מודל חדש שיגרום למודל הקודם להיות לא רלוונטי. עכשיו, החתיך הצעיר הזה שאתה רואה פה בתמונה, בוקמינסטר פולר, אני תמיד ככה מסתבכת ולהגיד את השם שלו, בעצם אומר לנו דבר מאוד, מאוד פשוט, אבל מצד שני מאוד חכם. הרבה מאוד אנשים שאני פוגשת בתוכניות, בליוויים האישיים שלי ובקורסים שאני עושה, מנסים בעצם להילחם במציאות הקיימת שלהם, אם זה להביא יותר כסף, אז באמת, כמו שאמרנו, להשקיע יותר שעות ולהרוק את עצמם עוד יותר. ואז מה שקורה, מיום ראשון עד יום חמישי, הם עובדים נורא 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 קשה, ומגיעים ממש עם לשון בחוץ לסוף השבוע. וזה הרבה מאוד אנשים שאני מכירה. יש דרך אחרת, זאת אומרת, במקום להילחם במציאות הקיימת, אתה רוצה להגדיל את ההכנסה שלך, אתה רוצה לשנות את המצב הפיננסי שלך, במקום ללכת בדרך שאתה מכיר ולהרוג את עצמך עוד יותר, וזה בא על חשבון הזמן שלך עם עצמך והזמן עם המשפחה שלך והזמן עם הילדים, שזה דברים שהם לא חוזרים. דרך אגב, המשאב הכי יקר, אם אתה שואל אותי, זה לא כסף, זה זמן. הוא לא חוזר. אז ברגע שאנחנו נבין את זה, אנחנו ננסה לעשות רגע זום אאוט מהסיטואציה. זה עוד איזשהו מונח שאני ככה מדברת עליו הרבה מאוד. זה כמו שיש לך GPS ואתה מסתכל רגע במבט על הסיטואציה שבה אתה נמצא. איפה אתה נמצא כרגע ואיפה פתחי היציאה? לאן אתה רוצה להגיע? מה הדרך הכי קצרה, הכי אפקטיבית, הכי יעילה שאתה יכול להגיע לשם? ולא תמיד, לא צריך לעשות את הכל לבד. הרבה פעמים אפשר לעזר בכל מיני גורמים ולעשות את הדברים הרבה יותר חכם. אז לפני שאנחנו עוברים למספרים, היה חשוב לי להעביר לכם ש לא תמיד מה שאנחנו עושים בדרך המסוימת שאנחנו עושים, ואיינשטיין הגדיר את זה מצוין, הוא אומר שזה אי שפיות לשמה לעשות את אותם הדברים ולצפות לתוצאות שונות. אז במקום ככה להכביר באמת במילים, אנחנו נעבור באמת למספרים כדי להמחיש לכם עד כמה זה לא נתפס, כי ברגע שאני משנה את הכיוון או את הדרך, וזה לא על ידי עבודה קשה יותר, זה על ידי עבודה שהיא קצת אחרת. ידע ומודעות. ידע ומודעות. אני רוצה עוד משהו, רק המשפט הזה הוא משפט מאוד חכם, כמו שאת אומרת, ואני רואה אותו ביום יום בעולם המעשה. אני אומר, המלחמה במציאות הקיימת זה באמת גם מה שקורה בשטח, מבחינתנו מה קורה בשוק, שינויים טכנולוגיים, יש המון דברים שמשתנים סביבנו, ואנחנו לפעמים לא מוכנים לקבל אותם, ומנסים להחזיק במנהגים הקודמים שלנו, בהרגלים הקודמים שלנו. אתם רואים היום את הדור מבוגר שצריך להשתמש פתאום באינטרנט, או אפילו בפלאפון, בסמארטפונים, כל הדברים האלה שלא יודעים להתחבר, והם למעשה הולכים ופשוט נסוגים.
אני אומר אותו דבר במהלך היום יום. אתה רואה שפה היום העולם הוא קטן, כמו שאנחנו מדברים על כפר גלובלי, כן? אתה רואה שבישראל יש כרגע איזשהו לחץ, פתאום ניסים חדשים כאלה, המציאות היא משתנה, היא מתחילה להשתנות, תלמד את החוקים החדשים, תחליט, אולי יכול להיות שווה פה לעצור, אתה חושב שכרגע השוק בישראל הוא בבועה, הוא כרגע בטופ, תפסיק להשקיע פה, תחשוב, תחפש מקום חלופי, תלך לארצות הברית, תלך באמת למקום אחר. זאת אומרת, לא להילחם, כי אתה לא יכול לשנות את מה שקורה כרגע בשוק. זה לחשוב יצירתי. נכון. זה לחשוב אחרת. אנשים לא אוהבים לחשוב. אתה יודע, הלכתי לסופר אתמול, והייתה שם איזה קופאית שככה עושה את זה, פתאום באה אחרי משמרת ומתחיל לצוק עליה. למה לא עשית ככה וככה? לא ראית שזה זה? אז היא אומרת לו ככה ברוגע. אני לא מבינה. אתה אומר שאני זה, אתה לא היה אמרת. אז מה זאת אומרת לא אמרתי או לא זה? תחשבי רגע. אני לא רוצה לחשוב. לא כתוב, לא עושה. אז זה, זה, זה בעצם, תשמע, זה לא רק לאותה קופאית, רוב האנשים באמת מעדיפים לא לחשוב, יש להם איזושהי רוטינה, הם מתנהלים בה, זה סוג של אזור נוחות, לעשות את הזום אאוט הזה, לעשות את הפאוזה הזאת, אני מלמד אנשים ליהנות מזה, לקחת רגע, לשבת אחורה עם איזה כוס קפה, לעשות איזושהי חשיבה בראייה מלמעלה על הדברים, ואנשים בשוק עד כמה זה מקצר להם תהליכים. דברים מתחילים לקרות הרבה יותר מהר, תוצאות מתחילות להגיע הרבה יותר מהר. זה פשוט לפתוח את המרחב העניין הזה. אז את רוצה גם שנדבר על מספרים בשעה הזו? חייבים לדבר על מספרים. תשמע, אחת ולתמיד אני חייבת לשים את זה על השולחן. הגיע הזמן שמישהו פה ידבר על מספרים. אוקיי. בלי תיאוריות, מספיק עם התיאוריות. בדיוק. טוב. אז באמת אחד מהדברים שהסברנו קודם בין הפחד והתשוקה, שיש איזשהו מחיר לפחד. בסופו של דבר זה מכניס לאיזשהו שיתוק, לחוסר עשייה, לחוסר נכונות לעשות את הצעד הבא. גם אם שוב, כמו שאמרת קודם, יש לי לפעמים את ארגז הכלים, אבל עדיין יש משהו שמשתק. תיאורטית אני יודע מה אמור לקרות. ואני רוצה פה לדבר על איזושהי תיאוריה שיכולה רק להעיר, ואני חושב שפה הפחד, אתם תבינו שהמחיר שמשלמים באי הידיעה הוא מאוד מאוד יקר. אוקיי? אז אנחנו רוצים לדבר רגע על חוק שאני מלמד גם בקורס שלנו, שהוא נקרא חוק 72. חוק 72 הוא בא להסביר ממש בפשטות מה העוצמה של הריבית דריבית, שגם עליה איינשטיין כבר הזכרת קודם, איינשטיין כבר אמר שריבית דריבית זה הכוח הכי עוצמתי שקיים בעולם. אז מי שלא מבין בפרקטיקה, ריבית דריבית זה הטבלה השמאלית, אוקיי? אנחנו רואים שיש סכום מסוים לצורך העניין 100,000 שקלים, ופועלת עליו ריבית מסוימת, כוח של ריבית שנתית מסוימת, ככה בעולם ההשקעות, בעולם הכספים בכלל, אנחנו מודדים את הריבית בדרך כלל כריבית שנתית, על פני שנה, איך היא עובדת, ולכן אם 10% פועלים בשנה הראשונה על 100,000 שקלים, אז 10,000 שקל זה יהיה התוצאה, ובסוף אותה שנה יהיה לנו בקופה 110,000 שקלים. בסוף השנה הבאה לא יהיה 120, כי זה לא רק 10,000 על 100, אלא 10% על 110, זאת אומרת זה כבר 11,000 שקלים, זאת אומרת בסוף שנה שנייה יהיה 110 ועוד 11,000, ואתם יכולים לראות את ההתפתחות וכן הלאה. מה אומר חוק 72? הוא אומר אם ניקח סכום מסוים ונבדוק איזה ריבית פועלת על אותו סכום כסף, אנחנו נגלה בתוך כמה זמן הסכום שהשקענו מוכפל. אוקיי, זאת אומרת, מתי החזרתי את אותו סכום כבר לקופה פעם נוספת? במקרה שלנו, אם נעשה 72 לחלק ל-10, זאת אומרת שאחרי 7.2 שנים, הכסף שלנו יוכפל בקופה, זאת אומרת, ה-100,000 יהפכו ל-200,000. נסתכל על הדוגמה השמאלית, אתם רואים, בין השנה השביעית לשמינית, החוק הזה, חוק 72, עלו עליו בארצות הברית, יש איזה סגולה במספר 72, זה לא תמיד מדויק אם נחשב לעשות עם מחשבון, אבל זה מאוד מאוד קרוב למציאות, ואתם רואים את זה מצוין בדוגמה מצד שמאל, בסימון הצהוב, אתם רואים שנגיע ל-200,000 איפשהו בין השנה השביעית לשמינית, אוקיי? בערך ב7.5 שנים. עכשיו אני אוהב לספר את זה על סבא מאוד נחמד, נכון? סיפור סבא שהחליט לתת דמי חנוכה לילדים שלו, לנכדים שלו, סליחה, והנכדים נורא סמכו, כי הסבא היה מוכן לתת להם $2,000 לבזבוזים. אבל הסבא היה מאוד חכם,
והוא רצה שהם יזכרו אותו להרבה מאוד שנים, אז לכן הוא התנה איתם תנאי, אני הולך לתת לכם סכום עצום כזה, לא ככה כמה שקלים בודדים, אלא סכום משמעותי, בתנאי שתלכו וכל אחד ימצא אפיק חיסכון ל-48 שנים. רק בעוד 48 שנים מותר לכם להוציא את מה שנתתי לכם היום. ואז הנכד הראשון רץ למקום, אני קורא לו חברת ביטוח, וקיבל שם 3% ריבית, כי פעם באמת על ביטוחי מנהלים, זה מה שאפשר היה לקבל בביטוח עם חיסכון, בחלק החסכוני אפשר לקבל בסביבות 2.5%, אנחנו מעגלים ל-3%, ואותו נכד הלך והשקיע את הכסף שלו בקופת חיסכון כזאת שקשורה לביטוחים, ושם אנחנו רואים שהריבית ב-3% ננסה 72 לחלק ל-3, זה 24, זאת אומרת ה-2,000 דולר תפחו או הכפילו את עצמם בכל 24 שנים. זאת אומרת בסוף 48 שנים היה לנכד הראשון 8,000 דולר בקופה. הנכד השני אמר שהבנק הוא ידיד והוא הלך לבנק להפקיד את הכסף שלו. בתקופות טובות יותר לפני הרבה מאוד שנים אפשר לקבל גם 5% ו-6% לפעמים על אפיקי חיסכון כאלה ואחרים בבנק. ואז היום זה בסביבות 1%, 1.5% במקרה הטוב, אבל נניח שאנחנו מדברים על אותה תקופה, אז 72 לחלק ל-6 זה כל 12 שנים הכסף הכפיל את עצמו. לעומת זאת הנכד השלישי החליט שהוא הולך לשוק ההון, שזה מילה בדרך כלל מאוד מפחידה אנשים, שוק ההון בורסה, אנשים מאוד מאוד פוחדים ממנה, ובאמת צודקים, יש לא מעט אנשים שנפלו שם ונכוו שם, ויש גם לא מעט אנשים שהרוויחו שם. אז השאלה האם עד כמה אני יודע לפעול להשקיע באותו אזור, או ללכת לאיזשהו בית השקעות שיודע לעשות או להביא תשואות כאלה גבוהות, לצורך העניין נניח שיש כזה דבר, אז הוא מרוויח 12% בשנה. 72 חלק ל-12 זה כבר 6. אז כל 6 שנים ה-2,000 דולר האלה הכפילו את עצמם, ואנחנו רואים מה קרה אחרי 48 שנים, ההבדל הוא עצום. זאת אומרת, הכוח שעובד על הכסף לאורך תקופה הוא פשוט עצום. עכשיו, אני לא בא בטענות לא לביטוח, אני לא בא בטענות לבנקים, אני בעד כולם, אני חושב שהם עסקים לכל דבר ועניין, הם מצאו איזה תועלת הם יכולים להביא לאנשים, הם מוכרים ערך לאנשים, ותמורה לערך הזה אנשים מוכנים לשלם, ועובדה שהם משלמים גם הרבה. רק רוב האנשים, בגלל חוסר המודעות, שמים את הכסף אצל החברות ביטוח, אצל הבנקים, אצל כל מיני חברות השקעות, כדי שישקיעו עבורם. אותם חברות יודעות לעשות 12% ולפעמים יותר, ובסוף הם נותנים לנו, הלקוחות הקטנים בקצה, אחוזים בודדים. והפער הזה נשאר איפשהו אצל מישהו אחר, מישהו אחר מרוויח בגדול במקומנו. וזה מה שדיברת קודם על האחריות, כמה האחריות הזאת היא משתלמת לאורך ימים ושנים. מה שמשה אומר כאן, וזה, אני כשאני ראיתי את זה, זה ככה מאוד הדהים אותי, ואני יכולה להגיד שאני מאלה שיש להם את הפוביה למספרים, אז מהיום אתה יודע, חברים הכי טובים שלי, אבל אני חושבת שבפן הזה, קחו רגע את הדף הזה שיש מולכם. אמרת משפט שאומר שידע זה כוח, אז אני רוצה רגע לחדד את זה ולהגיד שידע, ידע היום זה לא כוח, כי אנחנו יודעים הרבה. מה ששווה כוח, זה בעצם מה אנחנו עושים עם הידע שיש לנו. נכון. וכאן בואו תעשו איזושהי החלטה, שממה שאתם מקבלים כאן, וזה פיסת אינפורמציה מאוד מאוד משמעותית וחזקה, לגבי מה אתם הולכים לעשות בימים הקרובים, או בכלל, לגבי התנהלות של אפיק כזה או אחר, שהולך לתת לכם תוצאות אחרות לגמרי. היום באמת הבנקים, אתה יודע, 1.5%, אבל באמת העניין הזה של מה אתם עושים עכשיו עם הידע הזה שקיבלתם, פרקטית, מה אתם עושים עם זה מחר בבוקר, מה אתם עושים עם זה עוד שבוע, איך אתם היום לוקחים אחריות ומתנהלים קצת אחרת כדי להגיע לתוצאות אחרות. כן, אז... אני יכול לומר שהיום תלמידים שלנו, בוגרים שלנו שיוצאים איתנו להשקעות משותפות אחר כך, מגיעים היום לתשואות בעולם הנדלן, נניח פה בארץ בסביבות 3-5%, בחוץ לארץ מגיעים בין 10-15% בשנה, שזה לא מופרך ולא רחוק מהדוגמאות שאנחנו הצגנו פה בטבלה. לחלוטין. יש באמת כל מיני דרכים, אבל המקום באמת שחשוב להתמקד בו, זה מה אנחנו עושים. עכשיו בוא נעבור הלאה, נראה. בעצם אנחנו דיברנו כאן על מה עושים עם זה, ואני ככה יזכיר לכם ש...
כדי לעשות את הצעד צריך אומץ, צריך נחישות, צריך החלטה וצריך התמדה. זאת אומרת, ברגע שאני יוצאת לדרך חדשה ואני עושה אותו יום או יומיים, תוצאות לא יקרו מזה יותר מדי. וחשוב שאנחנו באמת נזכור שהפרדיגמות הן אלה שמשפיעות על כמה כסף יש לנו בבנק, על ההיגיון, על התפיסה, כמה אנחנו פרודוקטיביים, איך אנחנו מנהלים את הזמן שלנו, זמן שווה כסף, אנחנו יודעים את זה היום, איך אנחנו מתנהלים בצורה שהיא באמת תהיה יעילה, וכאן באמת יש הרבה מאוד מה להגיד על זה, ויש כל מיני טריקים שאני מלמדת אותם, ואתה יודע, אנשים שעוברים איתי תהליכים, ואם זה בפן האישי ואם זה בכנסים, יוצאים אחר כך עם רשימה של פשוט, אתה יודע, זה מוריד הסימונים של איך לא ידענו את זה קודם. אנחנו הולכים להתנהל היום אחרת, ולעשות, זה באמת הרבה יותר פשוט ממה שרוב האנשים חושבים, כי אנחנו צריכים בעצם להבין שאם אנחנו למדנו כל החיים בלהתנהל מהמודע ומדברים מסוימים שבאמת מלמדים אותנו כל החיים, אם זה בגן, בית ספר, אוניברסיטה, מה שבאמת מזניק אותנו בקפיצות קוונטיות למעלה, זה ממקום אחר לגמרי, ושם אני מתמקדת. אז בוא נראה באמת איך אנחנו דיברנו על מאסטו ויש לו גם פירמידה, אבל יש כאן באמת את הביטחון, נוחות ואושר, אז איך זה בא לידי ביטוי? המגדל הפסיכולוגיה, כמו שאני קורא לו בנושא של שימוש בכסף, כמו שדיברנו בהתחלה, כשנשאל אנשים, עזבו רגע אושר, יש אנשים שזה נורא מרתיע אותם, בואו נלך לעצמאות כלכלית, בסדר? כמה מאיתנו היו רוצים לצאת מחר לעצמאות כלכלית? אני יכול לומר בוודאות שהיום מכל מי שעכשיו מאזין 100% הרימו את היד או מסכימים ומאוד רוצים לצאת לעצמאות כלכלית או שהם כבר נמצאים שם, זה פחות, אבל אני אומר, זה רלוונטי לכל אדם. והשאלה נשאלת, אתם רואים את הקוביה מצד ימין, איזה מחיר אני מוכן לשלם? זה שאני רוצה להגיע זה מצוין, השאלה מה אני מוכן לעשות מכאן והלאה כדי שזה יקרה. השינוי, כמו שאת מציגה, שרון, ולכן אנחנו גם פה ביחד, ברור שצריך להתחיל בראש. זה השינוי הבסיסי. אבל מעבר לזה, זה נכונות באמת לקום ולעשות גם איזשהו צעד פיזי בעולם המעשה. ורוב האנשים, לצערנו, לא מוכנים לוותר על שני הנתונים הראשונים. זה או ביטחון או נוחות. רוב האנשים, כמו שאמרנו, לא רוצים לקחת סיכונים, ואז הם רוצים ללכת רק על בטוח, וללכת על בטוח, את תסבירי עוד רגע איך אנחנו חוצים את מחסום הפחד, יש אבל מחסום אחר שהוא מחסום הנוחות, זאת אומרת, אנשים הם לא פוחדים, סתם בטלנים. אנשים שהם רוצים שמישהו אחר יעשה להם. אין בעיה, גם בשקף שהראינו קודם, מישהו עושה לך, אבל אתה משלם ביוקר, זאת אומרת, על זה שהוא עושה לך, הוא גובה ממך 9% או 10% עמלה, מתוך ה-12%. הוא לא משאיר לך כלום. לחלוטין. עכשיו, תראה, אנחנו באמת מדברים על העניין הזה של ביטחון, חוט ואושר. הפן הזה של פסיכולוגית הכסף בעצם מדבר כאן, ואני רוצה כאן להרגיע את מי שנלחץ כאן. אנחנו לא הולכים להוציא אתכם לחלוטין מאזור הנוחות שלכם. זאת אומרת, מדובר כאן, ואני מאמינה ששינוי משמעותי, וכל שינוי כזה או אחר, מתחיל בצעדים מאוד מאוד קטנים. לאורך זמן, בהתמדה, אנחנו הולכים לעשות את זה באמת בבייבי סטפס, שבעצם ישאירו אתכם באמת במה שאתם אוהבים, מכירים, אבל אני חושבת שהשינוי הזה הוא קודם כל הדרגתי, וברגע שאתם תפרצו את הפן הזה של מבחינת הבנה, להבין דברים שהם קצת אחרת, אתם לא תוכלו לחזור אחורה. משה דיבר כאן הרבה מאוד על העניין הזה של הפחד, ואני רוצה להסביר לכם ככה, הוא דיבר על פסיכולוגיית הכסף, אז אני אדבר פה קצת על פסיכולוגיית הפחד. אם אנחנו נסתכל על התרשים הזה, הוא מאוד מאוד מסביר. עכשיו דיברנו על תודעה, זוכרים? התרשים הזה הוא נראה סוג של קצת אינפנטילי משהו, לא? בדרך כלל שילדים מצעירים, אז הם מצעירים ראש גדול, גוף קטן, ואנחנו ממהרים לתקן אותם. חבר'ה, הם צודקים, כי הם בעצם מציירים את איך שזה אמור להיות ולראות מבחינת התודעה, כי אנחנו אומרים שהכל בראש וזה לא סתם, זה מאוד מאוד נכון. והציור הזה, אתה יודע מי יצר אותו? דוקטור, לא סתם דוקטור. זה באמת מישהו שחקר את הנושא הזה ואמר, רגע, המוח שלנו חושב בתמונות. אם אנחנו לא נצליח לראות משהו ויזואלי, אנחנו לא נצליח בעצם לתת לו איזושהי המחשה, ולא נצליח לעשות איתו שום דבר. אז הוא אמר, אני הולך ליצור תרשים שהולך לתאר לאנשים מה זה מיינדסט, מה זה תודעה.
אוקיי? אז זה הציור שהוא יצר, שהחלק העליון זה המודע, והחלק התחתון זה התת מודע, שזה כמובן הראש. וזה מה שמשפיע על הגוף, על התדר שבו אנחנו נמצאים, על כל דבר, כל תוצאה, כבר דיברנו על זה. אז זה בעצם אותו מנגנון. עכשיו, שים לב שהאזור הנוחות הזה שדיברת עליו, הצורך הזה בנוחות, נכון, הוא מאוד מאוד, אנחנו מוכנים לשלם היום הרבה כסף על נוחות. על הרכב שבו אנחנו נוהגים, על האייפון, שהיום אפשר לעשות כל דבר כמעט ממנו, אבל שים לב שככל שאנחנו נכנסנו לעידן האלקטרוני, אנחנו כבר לא זוכרים את המספרים בראש. בוא, אני מקחו ממך את הטלפון, זה כאילו נגמר הסיפור, כאילו אין... מושבת לחלוטין. אז המקום, האזור נוחות הזה, אנחנו יודעים כמה כסף נכנס לנו, אנחנו נמצאים במקום מאוד מאוד בטוח, או לכאורה שנדמה לנו שהוא בטוח, אבל אנחנו שומרים על איזושהי מסגרת שאנחנו לא מביאים את מה שאנחנו באמת יכולים לידי ביטוי. עכשיו נניח ובא איזשהו רעיון על השקעה X או השקעה Y, או אפילו איזשהו משהו שבא לתת לכם אפיק הכנסה נוספת, זה יכול להיות כל דבר, אוקיי? אז רעיון כזה שמגיע אליכם, הוא יכול להגיע ולחלוף, במידה והוא נמצא בחלק העליון, הכוונה במודע, במידה והמחשבה הזאת חוזרת על עצמה, שימו לב מה קורה. זה חודר לי פנימה, לתת המודע, וככל שהמחשבה הזאת חוזרת על עצמה, אז אני מעורבת ביותר רגשית, ואני רוצה לפעול. עכשיו, בחלק הזה, לפני חומת הפחד, קוראים אחת משתיים. או שאני, מה שנקרא, זה מפחיד, אני לא יודעת מה יהיה, יכול להיות שאני אפסיד, יכול להיות שאלף ואחת דברים, אני מהר מאוד חוזרת למקום הזה של האזור נוחות שלי, למקום הקטן הזה. וזה רוב האנשים. עכשיו, ברגע שאנחנו ננסה לפרק את הפחד, אנחנו נבין שהפחד במקור שלו, הפרה-היסטורי, אם נסתכל, הפחד בעצם בא להגן עלינו, זה איזשהו מנגנון הגנה. האדם הקדמון ידע שלחיות טרף, הוא לא מתקרב אלא אם כן מזוויות מסוימות שהוא בא ללכוד אותם, ואת האצבע הוא לא מכניס לאש כי אז הוא יקבל קביעה. זאת אומרת, הפחד בא להגן עלינו, לשמור עלינו, אבל מה שקרה עם הגלגול של הפחד במהלך השנים, רוב הפחדים היום נמצאים אצלנו בראש. אני מכירה כל כך הרבה אנשים וניגשים אליי ובאמת מסורכים איתי ואני עובדת עם לא מעט, שיש להם את העניין הזה של, אתה יודע, שחרדה ופחדים ודאגות וכל, אני קוראת לזה הווירוס של המיינד. וירוס יש לו בעצם שלוש תכונות עיקריות. כל וירוס, אם זה וירוס של בני אדם, של מחשבים, ויש גם וירוס של התודעה, של המיינד, הוא בעצם עושה שלושה דברים עיקריים. כל וירוס מנסה לחדור, למצוא פרצה ולחדור אליה, ברגע שהוא מצליח להתרבות, ואחרי שהוא מתרבה, הוא מנסה לעבור לגופים אחרים. ולא משנה מי אתה ומה האג'נדה שלך, וכמה חשוב שתהיה, את הווירוס זה לא מעניין. הוא פועל ככה במחשבים, בבני אדם, וגם בתודעה. אז ברגע שאנחנו נבין שרוב הפחדים, 99% מהפחדים, אצלנו בראש. ברגע שאנחנו ננסה לפרק אותו ולהבין האם יש לו ביסוס במציאות כן או לא, ולהבין עד כמה זה באמת, באמת יש מקום לדבר הזה, ברגע שנבדוק את זה ונבין שאותו פחד מסוים, וסביר להניח שהוא ככה בראש, לא נכון הדבר לגבי השקעות, כי בהשקעות צריך כן לבחון מה כן, מה לא, ולבדוק באמת את כל הפרמטרים, ולא לנהוג בחוסר אחריות, אבל ברגע שיש לנו משהו טוב בידיים, ללכת על זה ולפרוץ את מחסום הפחד, אז אנחנו מגיעים לחופש האמיתי. עכשיו, זה לא אומר שבכל פעם שנקבל את האומץ ונעשה את כל הבדיקות, אנחנו נפרוץ את מחסום הפחד, זה אומר שנגיע לשם. יש פעמים שאנחנו ניכשל, אבל הרעיון הוא לא להגיע חזרה למקום הקטן הזה, אלא להמשיך לנסות ולקבל רעיונות נוספים, ולקחת איזשהו משהו אחר, ולהמשיך לנסות לפרוט אותו כל הזמן, לצאת כל הזמן מאזור הנוחות הזה, כי רק אז אנחנו נוכל להגיע לתוצאות. אם תיקח את מייקל ג'ורדון, שהוא בעצם אחד הכדורסלנים, אם לא הכי מוצלח בעולם, הוא מדבר על זה שאומנם הוא קלה הרבה מאוד סלים, אבל הוא גם זה שהחטיא הכי הרבה. זאת אומרת, אנחנו לא מציינים את הדבר הזה. כל בן אדם מצליח באשר הוא. אנחנו נראה שמבחינת הניסיונות שלו, זה בעצם לא כישלונות. אתה יודע, ניוטון והאחים רייט, שהטיסו את המטוס הראשון, ואדיסון עם החשמל, בעצם דיברו על זה שהם מצאו הרבה מאוד דרכים לאיך זה לא עובד. הם עדיין לא מצאו את הדרך שאיך זה כן עובד. וזה נכון לכל אחד. כמה התשוקה שלך חזקה, כמה אתה רוצה את זה, מה אתה מוכן לעשות כדי שזה יקרה. אלה פרמטרים מאוד מאוד חשובים, וצריך לזכור את זה בכל פעם. לא לפחד מכישלון. כישלון הוא
הוא לא באמת, אתם, הכישלון הוא נכנס לתוקף כשאנחנו מפסיקים לנסות. כשאנחנו בעצם מה שנקרא נסוגים אחורנית, המקום הוא כל הזמן להיות עם הדרייב, עם התשוקה, עם הרצון, עם האנרגיה, להמשיך הלאה ולעשות את כל מה שצריך כדי להגיע למקום שבו אנחנו רוצים להיות, בלי פשרות. אנחנו נולדנו כדי להצליח. יש את זה ב-DNA שלנו. נולדנו מנצחים. לחלוטין. נולדנו מנצחים. וידוי אישי. כן. כשאני למדתי את המודל הזה בפעם הראשונה, לפני כשנתיים, זה היה בדיוק המקום שהחלטתי באותו רגע לעבור מלקנות דירות להתחיל לקנות בניינים. לחלוטין. כי הבנתי שמשהו שחסם אותי לפני כן בעסקאות, זה היה משהו באמת בראש. וברגע שהבנתי שזה בדיוק אותו דבר, העקרונות הם אותם עקרונות, אפשר לקנות קטן יותר גדול בדיוק באותה דרך. זה אותו עיקרון בדיוק. רק צריך לבדוק, כמובן, פרמטרים נוספים קצת בבדיקת העסקה. זה הכל. אנחנו נעבור הלאה, בעיקרון לשלושה שלבים להשקעה בטוחה. כן, זה אני חושב גם שדי הזכרנו את זה, ואנחנו גם רוצים לשלב את זה בהמשך, תכף שאנחנו כבר רוצים, הגענו כבר פחות או יותר לסיום הוובינר, אז הדבר הראשון כדי להצליח בהשקעה זה ללמוד, כמו שדיברנו, ארגז כלים, חייבים את הידע. מה שעוזר לנו לשפר או להיכנס גם לתודעה, לאפשר לתודעה להתרחב או לחוות הצלחות, זה אימון. זאת אומרת, כמו שאת סיפרת קודם בלס וגאס, אתה משחק, נותנים לך את התחושה של המשחק, ואנחנו רוצים גם עוד מעט לשתף את המאזינים באיזושהי חוויה, ללמוד השקעות דרך משחק, נכון? לגמרי. ואחרי זה גם להשקיע, זאת אומרת, ללמוד, להתאמן, ואז להשקיע. להשקיע שוב, בתבונה, לתת לשכל לנצח את הרגש במקומות האלה שאנחנו חושבים שיש סיכונים, לדעת להגדיר או לגדר את הסיכונים, ולעשות את ההשקעה הראשונה, גם אם היא לא הכי טובה, כי זה גם לפעמים המחסום של הרבה משקיעים, שמחפשים את העסקה היותר טובה, אז אנחנו לא מחפשים פה שלמות, אנחנו רוצים הצלחה. ההצלחה אפילו אם היא תהיה קטנה, אבל היא תהיה הצלחה בהתחלה, היא נותנת לנו את הביטחון לעשות את הפעם הבאה. ולכן בניתי את זה בצורה של ללמוד, להתאמן, להשקיע, כי הכל בראש. לחלוטין. הנושא הזה, אני מדברת על אותם עקרונות, וכאן לכל אלה שככה נלחצים, מה, אני אתאמן על הכסף האמיתי שלי, איזה, זאת אומרת, אין מצב. זאת אומרת, אני מסכימה איתכם לחלוטין בעניין הזה של בואו רגע ננסה לעשות איזושהי פאוזה, לעשות את זה בצורה חכמה. ואנחנו הולכים להציע לכם כמשהו, וזה עובד דרך אגב, הנושא הזה של, אני מדברת הרבה מאוד על חזרתיות ועל כלים שאנחנו יכולים, דיברנו על כל מיני אמצעים שאנחנו יכולים להגיע לתוצאות הרבה יותר גדולות בקפיצות קוונטיות, וזה לא בגדר סיסמה, זה בגדר באמת לעשות את הדברים בצורה נכונה יותר, מתוך ידע ושימוש בכלים, ומה אנחנו עושים עם הידע הזה. אז באמת, איך אנחנו יכולים לקחת את זה למקום אחר? וכאן אנחנו רוצים להציע לכם להצטרף אלינו איזשהו מפגש. קודם כל, אני מזמינה אתכם, כל מי שנמצא כאן איתנו על הקו, באמת, יש לנו ב-18 לעשירי, אני עושה כנס, ואני חושפת שם את כל הסודות של סודות החשיבה המנצחת, ולעשרה נרשמים הראשונים, משה ואני מציעים בעצם משהו שהוא מטורף, דיברנו על משחק השקעות. נכון. אז למי שלא מכיר, יש משחק שנקרא cash flow, שאנחנו הולכים לעשות בשביעי לעשירי, עשירי לעשירי, היום אנחנו בשביעי, כן, תראה איך הזמן עובר מהר. אז אנחנו הולכים לעשות אותו בעשירי לעשירי, ממש עוד שלושה ימים. אנחנו הולכים להיפגש איתכם ולעשות איזשהו משהו שבעצם ייתן לכם את הכלים האלה לאיך להשקיע, אבל אתם הולכים להתאמן על משחק, משחק אדיר שלי פתח את כל הצ'קרות בעניין הזה של איך להשקיע ומה לעשות, ולראות איך התגובה של אלה שאוהבים סיכונים ואלה שאוהבים את ההשקעה הבטוחה, ואיך אני מתנהל בתוך הסיטואציה, ובזמן אמת להבין מה אני עושה נכון, מה אני עושה לא נכון. וכאן באמת בזמן אמת לקבל את הפידבק גם ממני וגם ממשה, שאנחנו נהיה איתכם כדי לבוא ולתת לכם את כל מה שצריך כדי איך לקפוץ למים ולעשות את זה הרבה יותר נכון. זהו, משחק הקשלו אני חושב משחק אדיר, גם כן מי שפיתח אותו זה רוברט קיוסקי, זה שכתב את אבא עשירה בעני. המשחק הזה הוא למעשה מונופול למבוגרים, ככה אני מגדיר אותו, למרות שאני משחק אותו גם עם ילדים ובני נוער, והתגובות והתוצאות הן מדהימות.
כי באמת המונופול הוא מדמה איזושהי מציאות של קניית בתים, השכרות, מחירות, יש את כל האלמנטים האלה. מה שקיוסקי הוסיף מעבר לכך זה הרבה מאוד כרטיסי, כל הכרטיסי זכייה למיניהם, אז יש פה עניין של כרטיסי עסקאות. קודם כל זה מנתח, פשוט נותן נתונים אמיתיים של עסקאות, כמה הבית עולה, מה מצבו, האם שווה לקנות, לא שווה, תעשה שיקולים בתוך המשחק, האם שווה להשקיע בו, לא להשקיע בו, האם בכלל יש לך את הכסף להשקיע. יש פה בנק, יש כללים לבנק, צריך ללמוד את חוקי הבנקאות בתוך המשחק. והדבר שלדעתי הכי מלמד, זה הנושא שכל צעד פיננסי שמנוהל במשחק הזה, שקורה במשחק הזה, הוא עובר מיד רישום קפדני בדוחות כספיים. אז זה מלמד אותנו לנהל דוחות כספיים, לעקוב אחרי הכסף, לראות מה קורה איתו. ומעבר למה שאת כבר הזכרת, שכל היופי של משחק קבוצתי, שרואים פה התנהלות של אנשים שונים, כי כל אחד מתנהל שונה עם כסף, וכל אחד עם ההרגלים שלו והפרדיגמות שלו, וכל מה הכל צף במשחק הזה, ואפשר גם לתקן. והיופי הוא שבאמת, יצאו לי אנשים אחרי משחקים כאלה, שרצו להשקיע. אני לא ממליץ על זה, כי אני חושב שיש בזה סיכון. אני המלצתי למי שסיים את המשחק לבוא וללמוד קורס מסודר, כדי ללמוד באמת את החוקים פה במדינת ישראל, כי הקורס הוא המשחק הוא מדמה הרבה מאוד דברים שקורים בארצות הברית. דבר שני שהוא מאוד מתאה, שהמשחק הזה בממוצע הוא נערך בסביב 3 שעות, וכל שעה במשחק לפי הבנתי שנה בחיים. אז אנשים חושבים שזה טיק טק בגט כזה, וצ'יק צ'ק אפשר זה, ורצים, ונתקלתי באנשים שרצו מהמשחק הזה לעשות עסקאות, ולא כל כך הצליחו, אז... לחבר'ה, כן, צריך באמת את האחריות. במידת האחריות והזהירות, בשביל זה אנחנו פה. לחלוטין. עכשיו, אתה אומר, כל שעה כזאת היא שנה בחיים, אבל שנה בהיבט כזה שבאמת רוכשים את הכלים ואת הידע, כי אתה יודע, יש אנשים שבאמת הזמן עובר, וברגע שאנחנו לא רוכשים ולא משפרים את המיומנויות הקיימות שלנו, אז אנחנו נשאר באותו מקום, ולא לזה התכוון המשורר. אז קודם כל, מה שאתם רואים כאן זה איזשהו קישור שאי אפשר להתעלם ממנו, 4 חיצים מובילים אליו, והקישור הזה אתם יכולים עכשיו להעתיק אותו לדפדפן של אינטרנט, ומה שאנחנו מציעים כאן זה בעצם ל10 הראשונים שירשמו, אנחנו בעצם נותנים 2 במחיר 1, שזה בעצם גם מפגש פרונטלי של קשפלואו, עם משה ואיתי, שבו אנחנו באמת נלווה אתכם, ניתן לכם את התובנות שלנו, מה שנקרא לייב, וניתן לכם באמת את כל הדגשים הרלוונטיים. ומעבר לזה, ב-18 לחודש, אתם מוזמנים לבית ציוני אמריקה, זה יוצא מ-9 עד 1, בוקר שישי של כיף. משה, גם אתה תהיה שם, לא? ברור. בוודאי. אז אנחנו הולכים להיפגש באמת ל4 שעות סוחפות, של באמת שם נגלה את כל הסודות, לאיך להגיע להתנהלות נכונה יותר, איך אפשר בעצם להגיע לתוצאות שבאמת השתקפו ביום יום, ומה אני יכול לקחת מאותו בוקר וליישם כבר בבוקר שאחרי. חבר'ה, זה מאוד מאוד פרקטי. אז... קודם כל אני רוצה להודות לכם על זה שהייתם פה איתנו, וכמו שציינתי זה מאוד לא מובן מאליו שהייתם פה. לגבי העלות, אתה רוצה להגיד כמה זה עולה השניים האלה? ההשקעה הזאת בלימוד מאוד אינטנסיבי ובאמת דלק מוצק במעט מאוד זמן והרבה איכות, אנחנו מדברים על 150 שקלים, שני האירועים כמובן למקדימים, כל השאר יבואו לסדנה שלך ב-18, והראשונים שהזדרזו יפגשו את שנינו בקשפלו. אז קודם כל, אכן, קודם כל, הכנס עצמו הוא 97 שקלים, היום, ובאמת זה רק עד חצות, במידה ואתם רוצים לשלב את השניים, יש לנו מקום ל10 בלבד, שזה גם הקשפלואו וגם הכנס, שזה בעצם שילוב מנצח, נכון. כי זה הסיבה שאנחנו בעצם נפגשנו פה היום, כדי להבין שכדי לבוא ולקבל באמת את הכלים הכי טובים באיך להשקיע נכון, צריך גם את הכלים הנכונים באמת מבחינת המיינדסט שייתן לכם את האפשרות לעשות את מה שצריך, וקודם כל אמרנו, הכל בראש. אז שמחנו להיות כאן איתכם, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה שרון, תודה לכם. תודה משה. אז אנחנו נצא קצת למוזיקה.
It's a beautiful life, so let it be your heart. The better deep down, it's a beautiful life.
I got it.
Dreams up, if you like to party, then don't stop.
Let it burn.